היי גילי, מה שלומך? בסדר. רוצה לשתות משהו? לא, תודה. על מה רצית שנדבר? אי אפשר לעשות את זה בטלפון? פשוט זה בעייתי להוציא אותי בשעות האלה מהבית עם התאומים. כן, אני מבינה, אז אני אגש ישר לעניין, כי אני רואה שאת ממהרת. כן. היה לי חשוב שתבואי כדי שנדבר על ההתנהגות של עומרי בגן. אוקיי. את זוכרת שדיברנו בטלפון שעומרי מכה וחוטף לילדים דברים? כן. בזמנו אני גם המלצתי לכם על טיפול של קלינאי תקשורת כדי לקדם את עניין התקשורת עם ילדים. אני מבינה שעוד לא התחלתם טיפול כזה? נכון. אנחנו החלטנו שזה לא יהיה נכון להעמיס עליו עכשיו. יש לו את כל הטיפולים שהוא צריך כרגע בגן. כן, הוא מקבל את הטיפולים בגן וזה נהדר, אבל כדי שנצליח לקדם את עומרי, אני צריכה את שיתוף הפעולה שלכן מעבר למסגרת הגן. אחרת זה מענה חלקי וחבל. אני לא חושבת שהמענה הוא חלקי. יש לו כאן סייעת צמודה שמלווה אותו, יש לו כאן מעגל תמיכה, יועצת, מעקב אצל רופאה התפתחותית, יש לו כאן את כל המעטפת שהוא צריך כדי להתקדם, ואנחנו מאוד שמחים על זה. כן, נכון, אנחנו גם עושים ונמשיך לעשות הכל כדי לקדם את עומרי בגן, אבל צריכה שתהיה המשכיות גם בבית. עומרי הוא ילד שקשה לו, חברתית, תפקודית, רגשית. כל יום צצות סיטואציות חדשות שהוא קשה לו להתמודד איתן. בשבועות האחרונים, גילי, הוא הופך כאן את הגן על כל דבר שלא מצליח לו. הוא חוטף לילדים, הוא מכה, הוא נושך, הורים מתלוננים. הורים מתלוננים? כן. אני רוצה לדעת מי מתלונן. לא, את יודעת מה? עזבי. חוץ מזה זה תהליך. אי אפשר לצפות לראות שינוי אצלו ביום. אם את והסייעת תיישמו באופן עקבי את ההמלצות של הצוות המטפל, אנחנו נראה שינוי. אין לי ספק בזה. זה לא עניין של יישום המלצות, זה עניין של שיתוף הפעולה של כולנו. ואל תשכחי שעומרי הוא לא הילד היחיד בגן. יש לי עוד 33 ילדים שדורשים יחס ומענה תואם, ואי אפשר לצפות שכל העבודה תעשה בגן. בטח שאנחנו מצפים שהעבודה איתו תעשה בגן. זה גם מה שהובטח לנו בוועדת זכאות ואפיון. את יודעת מה אני חושבת? אני חושבת שהילד שלי פשוט לא בא לך בטוב. את החלטת שזה לא המקום שלו, אוקיי? שהוא צריך להיות בגן חינוך מיוחד, או אני לא יודעת מה. אבל שיהיה לך ברור דבר אחד. אני לא מתכוונת להמלל אותו ולשגע אותו בעוד ועוד טיפולים, רק כי את לא מסוגלת להכיל אותו. עם ההורים אני אתמודד. את רק תדאגי שאת והסייעת תיישמו את ההמלצות של הצוות המטפל ותעזרו לו. זה הכל. אוקיי? אני לא מבינה את האמא הזאת. אני לא מבינה בכלל את ההתעקשות של ההורים על גן רגיל. היא לא רוצה גן חינוך מיוחד, אבל היא מצפה שעומרי יקבל את היחס והמענה כמו שנותנים בחינוך מיוחד. ההורים שוכחים עם מה אני מתמודדת. יש לי עוד 33 ילדים שצריכים יחס ומענה, אז נכון שיש לי סייעת ויש לי מעטפת והכל, אבל בסופו של יום אני זאת שצריכה לנהל ולתפעל את הכל, בעצמי. ואל תשכחי שעומרי הוא ילד מובחן. יש לי 10 ילדים שהם לא מובחנים, שגם צריכים יחס ומענה. ומה עם שאר הילדים בגן, שגם צריכים יחס? אנחנו לא גן חינוך מיוחד, ששם יש איש צוות כמעט על כל ילד. אני לא יודעת כבר. אולי עשיתי טעות. אולי הייתי צריכה לשים אותו בגן חינוך מיוחד. מה חשבתי לעצמי ששמתי אותו בגן רגיל עם עוד 33 ילדים? אבל לא הייתי ישנה בלילה עם המחשבה שלקחתי אותו מהחברים שלו, שלקחתי ממנו את ההזדמנות להתחנך בגן רגיל ליד הבית. יש לו קשיים. הוא לא מתפתח כמו כולם, אני לא עיוורת. אבל פה הוא עם החברים שלו, הוא לומד מהם, מחכה אותם. אני כל כך פחדתי שבגן חינוך מיוחד הוא ילמד ויחכה ילדים במצב יותר קשה משלו, או שלא יהיה מי שיתקשר איתו. את לא מבינה כמה אני שמחה להיכנס ולצאת מהגן ולשמוע צחוק והמולה של ילדים. תראי, אני מבינה שגילי רוצה לתת לעומרי את ההזדמנות להיות בגן רגיל. כהורה, אתה רוצה לדעת שעשית הכי טוב בשביל הילד שלך, אני מבינה את זה. אבל הבעיה היא שהיא מצפה שכל העבודה תעשה בגן. היא לא רואה באמת כמה חשוב שתהיה המשכיות גם בבית? אני עייפה. את צריכה להבין שכבר 4 שנים כל איש מקצוע שאני פוגשת נותן לי שיעורי בית. תעבדי איתו על הדיבור, תשחקי איתו ותוך כדי תתווכי לו את ההוראות, תלמדי אותו, תכילי אותו. אין דבר כזה לשחק סתם. אני כל הזמן מרגישה שאני בעבודה. כל משחק הופך למשימת טיפול, ואני לא מדברת בכלל על השעות עבודה שאני פספסתי כדי ללכת איתו למטפלים. ובגלל זה כל כך קיוויתי שבגן הוא יקבל כל מה שהוא צריך, שזה יקל גם עליי קצת. כמה אפשר לרוץ? תנו לי להיות אימא שלו. וגם כמה אני יכולה לעזור לו. אני למדתי להיות גננת של גן רגיל, לא של חינוך מיוחד. אני לא עברתי הכשרה לזה. אני רק צריכה שטלי תאמין שעומרי יכול. שהיא תיתן לו להרגיש אהוב ושייך.
מה שכן, היו לי בעבר ילדים עם צרכים מיוחדים בגן. רק שעכשיו אפשר להיעזר באנשי מקצוע, להתייעץ, ללמוד ביחד, מה מאפיין את המוגבלות של עומרי, לראות איך אפשר לעזור לו ולעוד ילדים. ושהיא תחזיק איתי את האמונה שזה המקום שלו. כאן בשכונה שלנו עם החברים שלו, זה כל מה שאני צריכה. עכשיו שאני חושבת על זה, לא ראיתי את גילי מספיק בשיחה. אני יודעת מה עובר עליה. זה לא פשוט להיות הורה לילד עם קשיים. היא בטח מרגישה שהכל סוגר עליה. הייתי צריכה לנהל את השיחה קצת אחרת. הייתה צריכה לשמוע ממני שעומרי יצליח בגן שלנו, או לפחות שאנחנו נעשה את הכל כדי שהוא יקבל את ההזדמנות הזאת. מה שלומך, גילי? בסדר. טוב שהגעת, אני ממש מעריכה את זה. אני יודעת שלא פשוט לצאת עכשיו מהתאומים. כן, זה לוגיסטיקה רצינית. כן, אני בטוחה. את רוצה לשתות משהו? לא, תודה. ביקשתי שתגיעי כדי לספר לך איך אני רואה את עומרי בגן, לשתף אותך בדברים הנפלאים שאנחנו רואות אצלו וגם בקשיים, וככה לשמוע ממך איך את רואה את הדברים ומה עוד יכול לעזור לו. אוקיי. קודם כל, את בטח יודעת שאי אפשר לעמוד מול החיוך הממיס שלו. הוא כובש לבבות, הילד שלך. תודה. אני גם רוצה לשתף אותך שאנחנו רואות שהוא מרכיב פאזלים מעבר למצופה לגילו. הוא מרכיב גם בבית? כן. האמת שבדיוק קנינו לו פאזל של 150 חלקים, והוא מאוד נהנה מזה. איזה יופי. אני גם מאוד רואה שהוא אוהב תנועה, בעיקר לרקוד, יש לו חוש קצב מדהים. במסיבה עכשיו הוא יודע את כל התנועות והוא משתתף בכל הריקודים. וואו, זה ממש מרגש. ואת יודעת שאנחנו מתחילים עכשיו פרויקט של בית מארח? שמעתי על זה. זה משהו שאני חושבת שיעשה לו מאוד טוב לעומרי. לארח אצלו חברים, לייצר אינטראקציות חברתיות. בסדר גמור, תגידי מה צריך ואנחנו נערך, בשמחה. יופי. גילי, אני יודעת כמה חשוב לכם שעומרי ירגיש טוב בגן. מאוד. אני לא הייתי מוותרת על ההזדמנות שהוא ישתלב בגן רגיל, ואני ממש שמחה לשמוע על כל הדברים שאת עושה כדי שזה יצליח. המטרה של כולנו היא שעומרי ירגיש בטוח, שמח וחלק בלתי נפרד מהגן. מה שכן, את זוכרת שדיברנו על עניין ההרבצות, שהוא היכה ילדים וככה נשך? כן. אז לאחרונה אני רואה שיותר קשה לו וההתנהגות הזאת התגברה. הוא מגיב יותר בכעס ונושך ומכה איך הוא אחרי צהריים בבית? לא יודעת, רגיל כזה. אני אשמח לשמוע אם את רוצה לשתף. תראי, כשאני יוצאת איתו אחרי הצהריים לגינה, אז לא תמיד הוא מסתדר עם הילדים. את יודעת, לפעמים יש מכות, פה ושם הוא נושך. זה נשמע לא פשוט גם בשבילך. לא. אבל, את יודעת, אני מקווה שעם כל הטיפולים שהוא עכשיו עושה בגן, אז אנחנו נראה שינויים בקרוב. את מתכוונת לטיפולים שהוא מקבל במסגרת הסל האישי? כן. אני חושבת שזה טיפולים נהדרים, ואני חייבת לדעת שזה קצת מקל עליי. את יכולה להרחיב קצת על זה? תראי, מאז שעומרי נולד, אז אני בריצות איתו, רופאה התפתחותית, קלינאיות תקשורת, מה לא. כן. ועכשיו שהוא מקבל חלק מהטיפולים בגן, אז זה קצת מקל עליי את העומס, הריצות האלה. ואת יודעת, אני לא יכולה לספר לך כמה ימי עבודה אני הפסדתי. ויש גם את התאומים, גם להם אני צריכה לתת קצת זמן. כן, זה נשמע לא פשוט. לא. וכל איש מקצוע מבקש ממני לעבוד עם עומרי בבית על הדברים, ואני עושה את זה. אבל די. התעייפתי. אני יכולה להבין. את יודעת מה? בואי נחשוב איך נוכל יחד להגיב באותו אופן להתנהגות של עומרי. אני אשמח. יופי. כי מה שחשוב כאן באמת זה שנעבוד ביחד, גילי, ושהתקשורת בינינו תהיה רציפה וטובה. מסכימה לגמרי. אני כן מתרשמת שבשלב הזה קלינאית תקשורת תוכל מאוד לסייע לעומרי. אני יודעת שזה לא פשוט בשבילך כרגע, ולכן אני רק מציעה, תחשבו על זה, וכשתהיו מוכנים, תחליטו, תפעלו. אוקיי. אני צריכה לראות איך אנחנו מארגנים את זה. אולי בעלי יוכל לקחת אותו, אולי הוא יצא קודם מהעבודה. אוקיי, נראה איך אנחנו עושים את זה. בסדר גמור. אז תעדכני? כן. תודה רבה, טלי, על השיחה הזאת. בשמחה.